יצחקי בעצם האח הבכור במשפחה שלנו. הוא נולד 2.5 לפניי. יצחקי ואני הפכנו להיות באמת חברים טובים, עם איזה סוג של גאווה אחאית כזאת של איזה כיף שיש אחד את השני. יצחקי מאוד מאוד אהב ספורט על כל סוגיו, אבל הכדורסל תמיד ניצח. המשפחה הייתה צהובה לגמרי, וזה כלל צפייה במשחקים כל יום חמישי, דרוכים ומתוחים, היינו ככה כל המשפחה סביב זה. לא הייתה לי ברירה אלא ליישר קו עם האח הגדול, לשחק במרפסת, לשחק במגרש. אני גם שיחקתי בבית ספר שבו למדתי בנבחרת הכדורסל, וחלקנו את אותה אהבה. הספורט איחד את כולם, ואהבנו להסתכל יחד ולצעוק יחד, וכל האנרגיות שספורט מביא איתו. יצחקי בעצם היה טייס בחיל האוויר, וב-2002, במהלך השירות שלו, יצאנו לטייל באחת החופשות מהצבא. נסענו לטייל בשני ג'יפים, עברנו כמה נחלים בדרך, וכשהגענו לנחל צאלים, הג'יפ ככה התחיל להיסחף, ויצחקי וחבר נסחפו. ממש עניין של שניות. החבר ניצל, ויצחקי המשיך לתאום למפל של 70 מטר. אני עמדתי שם וצרחתי את נשמתי שעות. קיווינו שנמצא אותו בים המלח, באחת המערות בסביבה, ומצאו את הגופה בשבת בבוקר, יום למחרת. בשבילנו זו הייתה מכה, טראומה שהיא לא נשכחת ולא תשכח. אחרי יצחקי, לי היה חוסר מאוד מאוד גדול של אח שהיה קרוב אליי בגיל ובנפש. ובעצם ברגע שהוא נהרג, כל החוויה של ימי חמישי בערב ומעקב אחרי משחקים וטבלאות, כבר לא היה משהו שיכולתי לעמוד בו. בעצם הפער בין יצחקי למלאכי היה 10 שנים, ויצחקי נהרג כשמלאכי היה בן 12. והפספוס של מלאכית יצחקי היה עצום, כי הוא חיכה לרגעים האלו, של להיות כבר גדול מספיק בשביל להיכנס לחבורה. במהלך השנים האלה גדלנו, גם האחים הקטנים נהיו גדולים. מלאכי באיזשהו אופן הוא הצליח לקחת את תפקיד האח הגדול בבית, התעקש על שבתות משותפות, על מפגשי אחים בלי הורים. הוא ככה היה ועדת תרבות של המשפחה. עם השנים הספורט לגמרי חזר למשפחה, בעיקר הכדורסל, ואני כבר יצאתי מהבית כי התחתנתי, אבל השגרה הזאת של לעקוב אחרי הספורט מקרוב, גם הצהוב, גם בחול, לגמרי חזרה. מלאכי היה שותף למשחקים של ליגת בנימין, שזו ליגה שנודדת בין היישובים של המועצה. היה להם משחק ביישוב אלי, שיחקו שם וניצחו שם. במהלך הדרך חזרה, בין לי לכוכב השחר, לבית של ההורים, חוליה שחיכתה ממש במרחק של פחות מ10 דקות נסיעה מהבית. הם התחילו לירות, ומלאכי חטף לא מעט כדורים, ומשם הוא הובאה לבית החולים, ויום למחרת הוא בעצם נעלם לנו לגמרי. בין המוות של יצחקי לפיגוע עברו 13 שנים. מלאכי כבר היה בן 26. בתסריט הכי הזוי של החיים לא דמיינו שדבר כזה יכול ליפול עלינו שוב, ולא האמנו שהוא באמת יכול לעזוב את החיים האלה מוקדם כל כך. אבל אנחנו משפחה של מגע, והחיבוקים שלהם חסרים לנו מאוד מאוד. אבל אני מרגישה שאני בשיח מתמיד איתם, ושאני כל הזמן מדברת איתם. כולנו אהבנו ספורט בבית, אבל יצחקי הכניס הביתה את הכדורסל הצהוב, ואיחד את כל המשפחה סביבו.
ואז יצחקי מת. ואני הפסקתי לראות כדורסל. בזמן שבמכבי שחקנים באו והלכו, אצל ההורים שלנו גדלה חבורת בנים נפלאה. כשמלאכי עבר לחדר של יצחקי, הוא השאיר את הרוב כמו שהיה. וכמו יצחקי, גם מלאכי שיחק. ואהב את הצהובים. הוא סחף אחריו את כולם, את החברים, האחים והאחיינים, כמו יצחקי. אני כבר עזבתי מזמן, חתונה, ילדים, התרחקתי. אבל מבפנים הייתי הכי קרובה שאפשר. אז איך לא ידעתי שבאותו יום שני מלאכי נסע למשחק ביישוב אלי? איך לא ידעתי שהם ניצחו ושהוא היה מאושר? ואז ברגע אחד גם מלאכי מת.